כמה פעמים ישבתם על הספה בערב וחשבתם, הבית שלנו צריך שדרוג. אז חשבתם מה לעשות ואיך לעשות, ולא הגעתם לפתרון. ואז קפצה המחשבה, בוא נזמין מעצב, אבל זה בטח יקר. אז זהו שלא. היום אפשר לקבל שעת ייעוץ בבית שלכם, שתיתן לכם הכוונה ופתרונות. רוצים לדעת מה זה ייעוץ אקספרס? כנסו ללינק למעלה, ואם זה מעניין אתכם, תשאירו פרטים ונחזור אליכם.